שלום, קוראים לי שקמה יעקובי מהבלוג טבעונית. היום אנחנו הולכים להכין ביחד מק אנד צ'יז טבעוני עם חתיכות של טפו צ'יפס בפנים וטפו צ'יפס מעל. זה הולך להיות קרנצ'י בטירוף, קרמי בטירוף ופשוט מדהים. אחרי שהפסטה מבושלת וסיננתי אותה מהנוזלים, אני מעבירה אותה לקערה גדולה ועמוקה. הדבר הראשון שאני מוסיפה זה תערובת של שליש כוס פתיתי שמרי בירה עם חצי כוס של מים. 300 גרם של גבינה צהובה טבעונית מגורדת. 370 גרם של גבינה לבנה טבעונית. כפית אחת של מלח, חצי כפית של פלפל שחור גרוס וכפית אחת של שום גבישי או אבקת שום. לזה אני הולכת להוסיף חבילה אחת של טפו צ'יפס בטעם שמנת ובצל. זה טבעוני וזה מתאים במק אנד צ'יז בול. אנחנו מרסקים דק דק דק. את הטפו צ'יפס המרוסק אנחנו מוסיפים לתערובת של המק אנד צ'יז. בשלב הבא אנחנו מעבירים את המק אנד צ'יז לתבנית משומנת היטב בגודל של 40 סנטימטר על 30 סנטימטר. אנחנו מרטיבים ידיים ופשוט מהדקים את המק אנד צ'יז, ועכשיו החלק הכי טעים, הציפוי. אז יש לנו 200 גרם של גבינה צהובה טבעונית מגורדת, ואני פשוט מפזרת קצת מזה בחלק העליון. עוד בערך 20 גרם של טפו צ'יפס שמנת בצל מרוסק דק. כמה כפות של שבבי שמרי בירה וחוזר חלילה, גבינה צהובה, טפו צ'יפס, שמרי בירה, עד שנגמרות לנו התוספות. את התבנית אנחנו מכניסים עכשיו לתנור על 180 מעלות, 30 עד 35 דקות. אחרי 30 דקות אנחנו מוציאים את המק אנד צ'יז מהתנור. אנחנו מקררים בערך רבע שעה 20 דקות ואז אפשר להגיש.